המדבר היה שקט באותו הערב, שקט מהסוג שמסתיר בתוכו סכנה. אש המדורות במחנה של דוד ריצדה כמו לב שאי אפשר להרגיע. דוד ישב בצד, לא כמלך, אלא רק כאדם שנושא על גבו יותר מדי ימים של מרדפים. הוא הסתכל על אנשיו, עייפים, רעבים, אבל נאמנים. אבל כשהרעב כבר נהיה כואב, הוא ידע מה צריך לעשות, פשוט לבקש. שלחו שליחים אל נבל, לבקש אוכל ועזרה, כבקשה מתוך כבוד, דוד אמר. אנשיו יצאו לדרך עם מילים רכות על השפתיים. שלום עליך, ושלום על ביתך. אנחנו דאגנו לשמור על רועיך בשדות. בבקשה, תן לנו מעט אוכל ותמיכה. כמה שתוכל, יתקבל בברכה. נבל הכרמלי היה עשיר, גס רוח ומלא בעצמו, כמו גביע שמישהו מוזג עד הסוף, בלי להשאיר מקום לנשימה. הוא עמד מול השליחים, הסתכל עליהם כאילו הם אבק שנכנס לו הביתה. מי דוד? מי בן ישי? הוא ירק את המילים בגסות. אתם העבדים שלי. ככה אתם מתפרצים ודורשים ממני עזרה? איזה עבד דורש זאת מאדונו? ואז, בלי למצמץ, גירש אותם החוצה וסגר בפניהם את הדלת. בלי לחם, בלי מים ובלי כבוד. כשהשליחים חזרו וסיפרו מה שקרה, פניו של דוד התקשו. במבט אחד היה אפשר לראות איך העלבון הופך לכעס, ואיך הכעס הופך להחלטה. חיגרו את חרבותיכם, הוא אמר, והאש במדורה השתקפה בעיניו של דוד. הוא היה אדם שנמצא על הקצה יותר מדי זמן, וכשדוחפים אדם לקצה, הוא עלול להישבר. באותו זמן, בבית הגדול של נבל, היו שולחנות עמוסים, צחוק רועם, ורעש מסיבה שמנסה להוכיח לכולם שיש שמחה. אבל אביגיל, אשתו, הרגישה את האמת. לא כל שמחה היא שמחה. לפעמים זו רק מסיבה שמנסה להסתיר ריקנות. היא הייתה אישה חכמה, יפה ורגישה, מהסוג שרואה מעבר למילים. כבר מזמן היא למדה לחיות לצד אדם שלא רואה אותה באמת. נבל ראה רק כסף, ראה כוח, ובעיקר ראה רק את עצמו. ואביגיל, היא פשוט הייתה שם, כמו רהיט יקר שנבל מתגאה בו. אחד הנערים רץ אליה בלחץ, כמעט בלי אוויר. גברתי, דוד שלח אנשים, הם שמרו עלינו במדבר, ואז הם באו לבקש אוכל, אבל נבל השפיל אותם ושלח אותם חזרה בידיים ריקות. עכשיו דוד מגיע עם צבא כועס ורעב. אביגיל עצמה את עיניה לרגע, כאילו היא שומעת את העתיד מתקרב בצעדים כבדים. אם זה יקרה, היא לחשה לעצמה, לא יישאר פה כלום. לא בית, לא חיים, לא עתיד. והיא ידעה גם משהו נוסף, משהו שרק נשים מסוימות יודעות. כשגברים סביבך נדלקים מכבוד פגוע, מישהי חייבת להיות זו שמכבה את האש, לפני שתשרוף הכל. היא קמה מיד ואמרה, תעמיסו לחם, יין, תאנים, כל מזון שתמצאו, תעשו את זה מהר. היא לא שאלה את נבל, כי בכנות, כבר שנים הוא לא באמת שואל אותה. העבדים הביטו בה בפליאה, מבטם נראה ששוהה בין פחד לתקווה. אביגיל ענתה בלי מילים, רק במבט יציב שאומר, אני אטפל בזה בעצמי. בלילה היא יצאה לדרך, רכובה בחשיכה, ועוד ליבה דופק חזק יותר מפרסות החמורים. היא לא ידעה איך דוד יגיב, היא רק ידעה שחייבים לעצור אותו, לא רק בשביל הבית שלה, אלא גם בשבילו. בעלות השחר הם נפגשו בין הסלעים הגבוהים. דוד היה שם, עם אנשיו, עם חרבות, עם כעס שעוד רגע מתפרץ. אביגיל ירדה מהחמור, היא לא התקרבה כמו מישהי שמגיעה להתחנן, אלא כמו מישהי שמגיעה להציל. היא קראה ברך בפני דוד, והקול שלה היה ברור. הטעות הייתה שלי, אדוני. אל תכעס על בן הבליעל הזה, נבל, כי נבל הוא, ונבלה עמו. אני הייתי מביאה לכם אוכל ועזרה, אבל לא ראיתי את הנערים ששלחת. דוד הביט בה. בפנים שלו עדיין הייתה שערה, אבל בעיניים שלו נדלק משהו אחר. תחושת הפתעה, כי לא כל יום עומדת מולך אישה במדבר, ומדברת אליך כאילו היא רואה את מי שאתה יכול להיות, ולא רק מי שאתה עכשיו. אביגיל הצביעה על המנחות שהביאה.
כך, לא כדי לקנות אותך, כדי להשיב את הכבוד שנלקח ממך. היא התקרבה צעד נוסף ודיברה אל ליבו של דוד. אדוני, אתה תילחם את מלחמות אדוני. אם תשפוך דם לשווא, זה ירדוף אותך ביום שתעמוד במקום הגבוה ביותר. אל תיתן לרגע הזה להחתים לך את העתיד. דוד נשם עמוק, והכעס התחיל לסגת ברכות. ברוך אדוני, וברוכה את, שבאת אליי, ודאגת לעצור אותי מהחלטה קשה, הוא אמר לבסוף. הייתה שתיקה, המדבר כולו כאילו חיכה למשהו. הם החליפו מבט חם, מבט שנשאר רגע אחד יותר מדי. כאילו שניהם מנסים לחרות את הפנים זה של זה בזיכרון. דוד הרגיש בתוכו כבוד עמוק, לא רק על האומץ שלה, אלא על הלב הטהור והישר, שהעז לעמוד מול החרב שלו ולבקש חיים. ואביגיל, בתוך כל הפחד, הרגישה פתאום חום קטן עולה בה, כמו ניצוץ שלא ביקש רשות. בפעם הראשונה מזה זמן רב, מישהו לא הסתכל עליה כאל אשתו של, אלא ראה אותה באמת. אביגיל חזרה הביתה כשהלב שלה עדיין רועד, אבל העולם שלה ניצל. היא מצאה את נבל חוגג, שיקור ושמח, כמו אדם שלא יודע כמה קרוב הוא היה לאבד את הכל. היא לא אמרה כלום באותו הלילה, כי יש אמת שאומרים רק בבוקר. וכשהבוקר הגיע, היא סיפרה לו מה קרה, איך דוד היה בדרך, איך היא עצרה אותו, והצבע ירד מפניו של נבל. הוא הסתכל עליה, ולא הצליח להוציא מילה מרוב בושה. הוא נראה כאילו הלב שלו פשוט נסגר אליה. הימים עברו, והשמועה על מה שקרה במדבר התגלגלה כמו רוח בין האנשים. נבל, מרוב בושה, הלך ודעך, עד שיום אחד נפטר במיטתו. ואחרי מותו של נבל, הבית הגדול התמלא בשקט מסוג חדש, שקט של נשימה ראשונה אחרי שנים של לחץ. אביגיל קמה בוקר אחד, עמדה ליד החלון, והרגישה את האוויר נכנס פנימה, כאילו גם הוא מבין. היא כבר לא צריכה להיזהר במעשיה בביתה שלה, אבל יחד עם החופש, הגיע גם חלל ריק. כי כשאישה חיה שנים בתוך שערה, השקט מרגיש לפעמים כמו מדבר. מרחב גדול, יפה, אבל מפחיד. היא לא שכחה את דוד, היא נזכרה ברגע השקט הזה, שבו ליבו של דוד התרכך, ובתוך הגוף שלה נשאר זיכרון אחד ברור. מישהו ראה אותי באמת. באותם ימים, דוד היה עדיין במדבר. הוא לא היה מלך, אבל אנשים כבר דיברו עליו כאילו זה עתידו. הוא נלחם, נדד, שמר על אנשיו, אבל בלילות כשהמדורות קבעו, הוא מצא את עצמו חוזר לשיחה עם אביגיל, לא בגלל היופי שלה בלבד, אלא בגלל מה שהיא עשתה בשבילו, בגלל טוב ליבה, בגלל שהיא עצרה אותו רגע לפני שהוא פוגע בעתידו. והוא ידע, מי שיכולה לעצור גבר ברגע כזה, היא לא עוד אישה חולפת, אלא אישה שיכולה להשקיט לב רועש. יש הרבה נשים שמביטות עליי, ורוצות שאהיה שלהן. אבל יש אישה אחת שהביטה עליי, ורצתה שפשוט תשאר מי שאני, הוא חשב לעצמו. עברו ימים, ואז הגיעו שליחים של דוד לביתה של אביגיל. הם באו עם כבוד, כאילו הם נושאים בידיהם משהו עדין. אביגיל עמדה בפתח, והלב שלה פעם מהר מהתרגשות שהיא לא מוכנה עוד להודות בה. אחד השליחים אמר, דוד שלח אותנו לשאול אותך אם תבואי איתנו ותהיי לו לאישה. הבקשה הייתה ישירה וכנה, אבל הרגש מאחוריה היה גדול. אביגיל הורידה את העיניים, והחיוך הקטן שניסה לברוח לה נבלע פנימה במהירות. היא לא רצתה להיראות כמו נערה, אבל בליבה משהו נפתח, בעדינות שקטה. היא נשמה עמוק וענתה ברכות, אני כאן בשביל דוד, מוכנה לשרת ולעזור. המסע אל דוד לא היה קצר. אביגיל יצאה עם נערותיה, יחד עם מעט דברים. לא כי לא היה לה, אלא כי היא לא רצתה להביא את הבית הישן יחד איתה. היא רצתה להתחיל מחדש, בדרך נקייה מהעבר. בלילות הדרך ישבה אביגיל מול האש והקשיבה לשקט המדבר. השקט הזה הרגיש כמו דף חדש של החיים. את חושבת שהוא אותו אדם מהלילה ההוא? אחת הנערות שאלה בלחש. אביגיל הסתכלה על הלהבות ואמרה, אני לא יודעת,
אבל אני חושבת שהוא אדם שנלחם, לא רק באויבים, אלא גם בעצמו. וכשהם הגיעו למחנה של דוד, השמש כבר נטטה מערבה. דוד יצא לקראתה, לא עם קהל, רק הוא לבדו, עם מבט שמחזיק 1000 מילים. לרגע, שניהם עמדו בשקט, אחד מול השנייה, כמו שני אנשים שמכירים זה את זה, אבל מרגישים כאילו עברו כבר דרך ארוכה כדי להגיע לרגע הזה. דוד אמר, אביגיל, והשם שלה על השפתיים שלו כבר נשמע אחרת. אביגיל הרימה את העיניים. אדוני, היא אמרה, ושמרה על טון מכובד. אבל המבט שלה כבר לא היה רק מכבד, הוא היה קרוב וחם. בזכותך, נשאר לי עתיד מכובד. אביגיל השיבה בשקט, אני עצרתי אותך כי ראיתי בך משהו שאסור שישבר. דוד הביט ברגע ארוך ואז אמר, את הראשונה שרואה אותי ככה. בימים שאחר כך, האהבה לא התפרצה, היא נבנתה לאט. אביגיל למדה את המחנה, את העייפות של האנשים, את הפצעים שלהם, את הסיפורים שלהם. היא הביאה סדר קבוע במקום שהכל בו זמני. היא חילקה מים, דיברה ברכות, ידעה למי חסר אוכל ולמי חסרה תקווה. ודוד למד אותה. היא לא מתפעלת מכוח, היא מתפעלת מאיפוק וחוכמה. לא מהחרב שהוא מחזיק, אלא מהחרב שהוא יודע לא להרים. יום אחד ישבו יחד בצד, רחוק מהרעשים של המחנה. דוד אמר, בבית שלך היית מוקפת באושר ובאנשים. אביגיל חייכה חיוך קטן ועצוב. הייתי מוקפת בחפצים, מוקפת באהבה מדומה וקרה, שגרמה לי להרגיש בודדה. וכאן, דוד המשיך והצביע על המדבר, אין אושר, אין מסיבות ראוותניות. היא הסתכלה עליו ואמרה, אולי זה מה שאני צריכה, מקום שבו אין חפצים, רק אמת. דוד הסתכל עליה ואמר, אני לא יכול להבטיח לך חיים קלים, אבל אני יכול להבטיח לך דבר אחד, לעולם לא תהיי שקופה לידי. אביגיל הורידה את הראש והרגישה איך דמעות של הקלה עולות בעיניה. בבוא הימים הגיע יום החתונה. היא לא הייתה זהב ושיש, אבל היה בה כנות ואמת. אמת שהייתה יפה יותר מכל כתר. נשים קשרו סרטים פשוטים, הביאו פרחים מהשדות, והדליקו נרות קטנים, כאילו אומרים, גם במדבר אפשר ליצור בית. דוד עמד מולה ואמר, את באת אליי בלילה ההוא עם חוכמה, והשארת לי חום עדין בלב. אביגיל ענתה בשקט, אתה היית יכול להיות שערה משתוללת, אבל בחרת להיות לי לבית, למקום בטוח ואוהב. ברגע שהם התקרבו זה אל זו, שרר שקט עמוק במדבר, כמו אדמה שמוצאת סוף סוף מים. אישה חכמה לא משנה גבר בכוח, אלא מזכירה לו מי הוא יכול להיות. וגבר שיודע להקשיב לזה, מרוויח לא רק עתיד נקי, אלא גם לב שמוכן לבנות סביבו בית ומשפחה.